ככה. אתם עכשיו עסוקים, מי שרואה תשקורת, בהפקה מבוימת, שנקראת החזרת החטופים. ומי שאני כמפיק, כבמאי, כתסריטאי, אני יכול להגיד לכם שכל העסק הזה, מהתמונות שאני רואה בחנויות, הרי אין לי טלוויזיות וכאלה, אני רואה עבודה של בימוי, אפילו האמבולנסים של הצלב החרטה הזה, עומדים בצורה מסודרת, יש שם מיקסר למצלמות, מצלמות מקוונות. והדבר הכי מטורף שאתה שומע שם, אומר המחבל לחטוף, שהחטופים נראים כאילו חזרו מנופש. אומר לו, חיים שלי, יש לי את זה בצולם. והוא עונה לו, חיים שלי. זאת אומרת, מה הולך פה? אני יודע מה הולך פה, אבל רוב האנשים לא יודעים, וזה נשמע להם קצת רחוק מדמיון. איתי, you happy? Okay. Goodbye. Good luck.